אנחנו מתחילים היום את השיר המהמם More Than Words של אקסטרים. יש פה הרבה דיטיילס, פשוט צעד צעד. הנחתי קודם כל G עם ארבע אצבעות, שריג 3, שריג 2 ושני המיתרים הגבוהים, 2 ו-1, שריג 3, שריג 3. ואז שלושת האצבעות הפורטות, 1, 2 ו-3, שלושת המיתרים הגבוהים, אצבע ראשונה מיתר שלישי, אצבע שנייה מיתר שני, אצבע שלישית מיתר שלישי, שלושת מיתרי הניילון הגבוהים. הדבר הראשון שאני, והאגודל, ו-G, יהיה על מיתר 6. הדבר הראשון שאני עושה זה אגודל שלושתם, צ'אק. אגודל שלושתם, צ'אק. את הצ'אק אני מייצר עם גב כף היד, כי אני רוצה לשמוע צ'אק. אז אגודל שלושתם, צ'אק. עכשיו הפאטרן שאנחנו נגן הוא 3-4. אולם? אז האחרון היה אגודל עם שלושתם ביחד, טאק, טאק, צ'ק. 3-4, זה. צ'ק, צ'ק, צ'ק ביחד, צ'ק.